נשיא האוניברסיטה, פרופסור מנחם בן-ססון, דקן הפקולטה למדעי הרוח, פרופסור ראובן אמיתי, בני משפחת קדר היקרים, מאיה, נדב, שהגעתם במיוחד מניו יורק לאירוע הזה. אנחנו חוגגים היום הנחת נדבך נוסף בלימודי יידיש באוניברסיטה העברית, הקמת המשרה לפרופסור אורח על שם נעמי פראוור קדר, בתמיכתה המרכזית החיונית של קרן נעמי ובתמיכת גורמים נוספים, בית שולם עליכם והאוניברסיטה העברית עצמה. אבל החגיגה הזאת בעצם לא מתחילה היום, ואני רוצה בקיצור ללכת קצת אחורה לרגע דרמטי ביותר בהיסטוריה היהודית, באזל 1946, הקונגרס הציוני ה-22 שמתכנס מיד אחר השואה, כאשר מימדי השואה רק נודעים, כאשר אירופה עדיין בחורבות, ובקונגרס הזה המדינה כידוע עוד לא קמה, בקונגרס הזה שני אנשים מגישים הצעה להקים קתדרה ליידיש באוניברסיטה העברית. בקונגרס הציוני הצעה. שני האנשים האלה, זאת הייתה בשבילי הפתעה, כשהתחלתי להתחקות אחרי תולדות החוג, שני האנשים האלה היו מרק דבורז'צקי, ניצול גטו וילנה והמחנות באסטוניה, וחיים פינקלשטיין מארגנטינה, מנהל בית הספר שולם עליכם, שהיה אז בית הספר הגדול ביותר באמריקה לטינית. אז מצד אחד, אני כשנודע לי על זה, הייתי מאוד גאה בתור בוגר בית הספר שולם עליכם, יש עוד בוגרים. אחר כך חשבתי, משוגעים, 1946, חושבים על הקמת קתדרה ליידיש באוניברסיטה העברית, כשיש דאגות הרבה הרבה יותר חיוניות, אבל אכן חשבו ואכן התחילו לפעול. אמנם אנחנו יודעים שתחנות האוניברסיטה תוכנות לאט, לא רק היום, גם אז, וזה לקח 5 שנים עד שהוקם החוג ליידיש באוניברסיטה העברית עם פרופסור דוב סדן, והיום אנחנו יכולים לציין בסיפוק שיש לנו כבר דור שלישי של לומדים וחוקרי תרבות יידיש באוניברסיטה העברית, ואנחנו עושים כל מה שלאל ידינו כדי להכין את הדור הרביעי. אין זה סוד שמדעי הרוח לא נמצאים היום בשעתם הטובה ביותר, לא בעולם וגם לא בארץ, וגם מדעי היהדות סובלים מן המשבר הזה. אפשר לבכות את המשבר, אפשר להשתדל לשנות את המצב, וצו מרכזי בשינוי המצב זה איחוד הכוחות. לפני 8 שנים ניגשנו ביחד עם פרופסור חנה וירטנשר, שנמצאת איתנו היום מאוניברסיטת תל אביב, להתחיל קורס קיץ ליידיש באוניברסיטת תל אביב, ומיד בשנה הראשונה הקורס הקיץ ליידיש בעיר העברית הראשונה הפך לקורס הקיץ הגדול ביותר בעולם, שהוא מושך בין 80 ל-120 סטודנטים מכל הארצות, מרוסיה ועד ארגנטינה. ושיתוף הפעולה הזה נמשך בכמה מישורים. כל מי שלומד יידיש בוודאי קרא את המונולוג של המלמד מקסרילפקה, וניך בן רויטשילד, דווקא אומר רויטשילד, לו הייתי רוטשילד. אנחנו המלמדים של יידיש אולי לא רוטשילד, אבל יודעים שלעת צרה צריך לפנות לרוטשילד. ואז כמובן בעזרתו, בעידודו של דוקטור אשר רגן, שנמצא איתנו כיום, פנינו ליד הנדיב בבקשה לאשר תוכנית משולבת
של אוניברסיטת בר שבע, אוניברסיטת תל אביב, האוניברסיטה העברית בירושלים, והתוכנית התקבלה על ידי המועצה להשכלה גבוהה, ואנחנו יכולים לציין בסיפוק שאנחנו בשנה הראשונה של התוכנית, תוכנית המאסטר בלימודי יידיש, יש לנו מניין סטודנטים שלומדים יידיש, ואנחנו בהחלט משלבים ידיים על מנת שאותם סטודנטים יקבלו את המירב. יקבלו את המירב גם בחומר וגם ברוח. ופה אני רוצה גם להודות להנהלת בית שלם עליכם, אמנם גם אני שותף לזה, שנרתם, הבין את החשיבות של מתן מלגות לסטודנטים ליידיש, לא מהיום, והוא נרתם גם למשימה להקים את המשרה הזאת של מרצה אורח. אבל בלי קרן נעמי הדבר הזה לא היה יוצא לפועל. אנחנו היינו צריכים את הזיק במצב הקשה של האוניברסיטאות היום, היינו צריכים את הזיק הזה כדי להתחיל לגלגל את התוכנית ליידיש, ואני רוצה להודות למשפחת קדר, אני רוצה להודות למאיה ונדב שנמצאים איתנו היום. אנחנו יודעים שקרן נעמי יש לה גם פעולות בתחומים רבים וגם קבלות בתחומים רבים, בתחום החינוך והמחקר האוניברסיטאי, ואנחנו יודעים שתרבות יידיש, הוראתה של תרבות יידיש לדורות הבאים, תמיד יעמוד במרכז הפעילות של קרן נדב. בלי התמיכה של האוניברסיטה, הדבר הזה לא היה יוצא לפועל, ואני רוצה להודות לדקן, אני רוצה להודות לברנדה שימוני, דניאלה סיטרון, מן המחלקה לקשרי חוץ, שעמלו לא מעט עם לינצי בלנק כדי לסיים את ההסכם על מתן התרומה הזאת. אני רוצה להודות לילנה בירמן, לדבי מזן, שהם אות ומופת לאנשים, לצוות הפקולטה, שנרתמו גם לתוכנית, וגם לערב הזה. וכמו שזה קורה אצל יהודים, שמחה מעולה בעצב. ותמיד אנחנו זוכרים את נעמי קדר, את מסירותה ליידיש, את התגייסותה להוראת יידיש. נעמי קדר כתבה דוקטורט דווקא על ספרות יידיש, ספרות ילדים ביידיש אצל פרופסור דוד רוסקס מן ה-JTS, ואני לא אשכח את הטלפון שקיבלתי, היא לימדה בקורס הקיץ ליידיש, והייתי אז בדרכים, קיבלתי טלפון מניו יורק בהול, שהיא הודיעה לי שהיא מאוד חולה, אבל היא מאוד תשתדל ללמד גם בקורס הזה, ושאנחנו כמובן נסייע, וכולנו נוכחנו לראות אותו קיץ שהיה קיץ בהחלט קשה בשבילה, אבל היא נאחזה במשימה הזאת ללמד יידיש לסטודנטים הצעירים, וזאת דמות שמלווה אותנו והיא תלווה אותנו לאורך שנים. אנחנו מקווים שיהיה לנו דור חדש של לומדי יידיש, של אוהבי יידיש, של חוקרי יידיש. תודה רבה. אני מזמין את פרופסור מנחם בן ססון לברך. ערב טוב, ברוכים הבאים. ברוכים הבאים תחת קורת הגג הזו, ומיד אנחנו ננתח מדוע אתם כאן, לפי הבנתי הדלה, וגם למה התחייבתם כשהגעתם הנה.
גם לכך אנחנו נגיד כמה מילים, אבל בראש ובראשונה רציתי לומר משהו לנדב ולמאיה. אשריכם. הטכניקה של מה נשתנה, שאנחנו אוטוטו נעמוד לידה כשנשב בשולחנות הסדר ונסב אל, אל השולחן עם המשפחות, היא מתודולוגיה פדגוגית טובה ממדרגה הראשונה. אתה משנה מעט את סדר השולחן, מגיע הילד ושואל מה נשתונה. ואתה עונה לו. התכלית הרי היא לא לשנות את השולחן. ובאמת, גם אם הוא לא ישאל, אנחנו יודעים מה העיקר. עבדים היינו. תבין מהי עבדות, מתחיל בגנות, מסיים בשבח. תבנים כיצד עם יוצא מעבדות לקבלת אחריות. תדע עד לאן הדברים מגיעים, ותעשה את חשבונו של עולם וחשבונה של אומה. אבל זה לא יתחיל בלי שתשנה את הסדר, וזה לא יתחיל בלי שילדים ישאלו שאלות. אם הילדים לא ישאלו שאלות, כאן אנחנו מגיעים לעניינים ההלכתיים, מישהו צריך לשאול. אז הולכת המשנה ומפרטת מי ישאל את השאלה. כי ללא שאלת השאלה, ספק אם תגיע לתשובה. ויהיו 10 לומדי יידיש השנה, ויהיו 40 לומדי יידיש בשנה הבאה, ויש לי חידוש בשבילכם, אף אחד לא יוצא מפה הערב בלי שהוא מתחייב לבוא לקורס של דיוויד רוסקיס. ואתם תבואו. אז יש 168 אנשים מעבר לעשרה שמחכים במקום אחר. אבל הם ידעו, משום שיהיה כתוב על הקורס הזה, שזה מיוסמתה ומייסודה ובתמיכתה של קרן נעמי. ואז לא ישאלו את השאלה הזאת נעמי, שאנחנו מכירים אותה ממגילת רות, שהיא חוזרת ובקושי קונטנטה לאורה, בעין. אלא ישאלו זאת נעמי ומי היא, וידעו לאורה באלף של מי אנחנו הולכים. וזאת ההזדמנות, בכל הזדמנות. כי כפי שאני שאלתי, והסתכלתי על התמונה של אישה יפהפייה, אימא שלכם, שעומדת לפני כיתה, כנראה בגלל זה בחרתם את התמונה, כיצד היא מלמדת, ומה היה רוחב הפעילות שלה? זאת נעמי. זאת אומרת, נעמי פראוור קדר, היא דוגמה לחברים רבים היושבים כאן, שעושים את מלאכת ההוראה והמחקר והחינוך למלאכת קודש ולשליחות, והיא מייצגת אותנו. ולחלקנו התמזל המזל, ואנחנו אולי נוכל להקים קרנות, ואחרים אולי לא יוכלו, אבל יש רבים רבים שביכולתם להקים קרנות, והם אינם מקימים אותם. אביכם אברהם, בעצתכם, הקמתם קרן על מנת שדור לדור קודם כל ישאל את השאלה. ומתוך השאלה תבוא התשובה. והתשובה תהיה בדמותה של אמכם. ולכן אשריכם. אשריכם משום שאתם תפגשו אותם אחד אחד. הם יהיו תלמידים של דוד. דוד כמו שאתם מכירים. והם יוציאו את שם השיעורים שלו ברבים. וגם אני שמעתי אותו מרצה. ובאמת יוציאו את שמו. כי מי שיושב כאן זה לא רק אלה שאין להם ברירה בסוף הערב נאלצים להירשם. חלק מכם חברים שלו. חלק מכם מורים של דוד. זאת אומרת יש פה קהילת אוהבי דיוויד רוסקיס. ויש פה קהילת, ותכף נגיע אליה, היא קהילת הכינוס. כינוס היידיש. אז נתכנסנו הערב על מנת לציין, להודות, לשבח ולהלל את מעצי ההנצחה. על מנת להגיד תודה ולומר שאיננו כפויי טובה. על מנת לציין גם את שבחה של אמכם ולהודות לכם ולצאת לדרך עם השליחות של הוראת יידיש שהיא לא רק שפה, היא תרבות. זוהי הנקודה השלישית ובה אסיים. כשאתה מסתובב היום באירופה, מה שנקרא השוק האירופי או הקהילה האירופית, הקהילה הזאת מחפשת מכנים משותפים כדי לגזור ולתפור אותה מחופי פורטוגל, אם תרצו, עד למבואות מוסקבה והלאה. ולא אחת אתם תשמעו משרי חינוך, עכשיו זאת העבודה שלי, או מפרנסי מדינות, הם מוציאים לך מן המגירה אוסף של שירי יידיש בביצוע של להקה שאתם מכירים אחת או שנייה, או הקראת סיפורי יידיש מפי מקריא אחד או מקריא שני, והם מספרים לך, אם אתה מחפש באמת את המכנה המשותף, לצערנו זה המכנה המשותף שנכחד, אבל מהו המכנה המשותף התרבותי לכל הארצות הללו?
הרי אלה זה נצרות מזרחית ואלה הן נצרות מערבית. אלה קיבלו אותה באמצעות שליחותו של אחד ואלה באמצעות שליחותו של שני. באוסטריה שמעתי את הדבר הזה פעם ראשונה מפי שר החינוך. אחרי זה שמעתי באוסטריה מפי הקנצלר. אחר כך שמעתי את הדברים משרת החינוך הגרמנית. אתם יכולים להגיד חוכמת המסכן, והיא לא בזויה משום שהוריו או סבב וסבתותיו נטבחו או נרצחו על אדמת אירופה, וזוהי הדרך להחוות את מחוות הדרך ארץ כלפי מה שהיה פעם בתשתיתה של אירופה. אבל תגרדו את הציפוי הזה מעבר לכך, ומה שיש שם כנראה הוא לא רק שקר או אמירה של מחווה מן השפה ולחוץ. יגלו הדורות, זה יגיע. האש לא תכבה. היא תהיה קטנה, היא תגדל. מי שמחזיק אותה זה אתם ואנחנו. יבואו התלמידים וישמעו. הרי אנחנו דור שלא יודע יידיש כהלכתה, כי אנחנו ילדים שנישואי תערובת, כמוני. אמא דיברה יידיש גליצאית, אבא דיבר יידיש איטאית. אי אפשר לדבר בבית, כי אלה חשבו שזאת היידיש המקורית, ואלה חשבו שזאת היידיש המקורית. אם הייתי יודע לספר את הבדיחה שדוד יספר אותה בטח ביידיש, הוא יגיד לכם, מה, הקדוש ברוך הוא יודע יידיש? כן. אז למה התורה כתובה בעברית? אז התשובה היא משום שהוא לא רצה שישמעו שהוא מדבר יידיש ליטאית. זה אמא שלי הייתה מספרת, אבל בעברית, לא ביידיש. ומלאכת הכינוס של יידיש מתחילה במאה ה-14-15, בתרגומים, במסמכי גניזה, שטיסה לאוקספורד, לקיימברידג' ולניו יורק, אז תוכל לעשות מכתב אחד של מוישה, סופר ספרים, שלא כותב מספיק וכן כותב מספיק לאימא שלו. זאת אומרת, אפילו ביסודותיה לא תצא היידיש אלא באמצעות מלאכת הכינוס. אשרי שזכיתם כל אלה שבאו אל הערב הזה. אשרי שיזכו אלה שיבואו לשיעוריו של דוד, לשיעורים של אברום ולשיעורים של ישראל, ועוד כהן המורים שיודעים להנחיל את המורשת הזאת, והם הטובים שבמורנו, גם באוניברסיטת תל אביב, גם באוניברסיטה העברית ובנסיעותיות אחרות. ואני, איך אני אשלח לאבא שלכם מתנת פסח, אלא בדרך הזו, בואו בבקשה ותיקחו את העבורו. זה תנ"ך האוניברסיטה העברית בירושלים. הוא בנוי על סמך גרסאות של כתר ארם צובה שנמצא ברשותו של מכון בן צבי, עכשיו הוא מופקד במוזיאון, אבל פעם תזכרו, נסתכל עליו, ותעיינו בו משום שהגרפיקה היא יפה, עיצבו אות מיוחדת בישראל, על מנת שאפשר להכניס שלושה טורים של תנ"ך, ולשנים רבות וטובות. תודה, מאיה. חג שמח. אני לא אשמע את ההרצאה של דוד, כי אם אני אשאר, כמו שאמרתם, אני צריך לבוא לשיעורים. יש עוד אירוע שאני צריך גם שם לדבר. אתכם הסליחה. תודה רבה. במסגרת המאמצים הלא קלים להרחיב את לימודי יידיש, מצאנו ידיד נאמן בדמות הדקן הפקולטה למדעי הרוח, פרופסור ראובן אמיתי. בבקשה. תודה אברהם, תודה לכולם, עמיתים ואורחים מכובדים, ערב טוב. אני באמת רוצה קודם לאחל לחברינו ממשפחת קדר, שאיתנו אלה מישראל ואלה מארצות הברית, וכמובן גם לדוד פה, שהוא המחזיק הראשון של הקתדרה החדשה שלנו, על שם נעמי פראוור קדר, ללימודי יידיש. באמת אנחנו פה ביחד הערב להשקה של הקתדרה הזאת, ואני מאוד שמח לראות כל כך הרבה אנשים. האמת, כמו כל אירוע מסוג זה, אתה מכריז על אירוע ולעולם לא יודעים בדיוק כמה באים, ובאמת אחד מלא מפה לפה, עוד יושבים קצת בצד, הרבה נחס, תודה. יש הרבה עבודה, כבר שמענו קצת, הרבה עבודה, הרבה מאמצים הושקעו בלהכין את הערב, והכוונה לא רק לצד הטכני של להכין ערב ספציפי, כמובן גם השקענו בזה, אבל לקראת הדבר הזה, יש פה באמת מאמץ גדול לבנות, אפשר להגיד לבנות מחדש את לימודי יידיש באוניברסיטה העברית ובכלל בישראל, ובניית
הקתדרה החדשה הזאת הוא באמת מרכיב חשוב ביותר. המצב של היידיש בארץ לא היה טוב בשנים האחרונות. יש כל מיני סיבות לזה. בין היתר, הרבה אנשים יצאו לפנסיה, קיבלנו פחות תקנים, ויש בהחלט שהייתה שאלה כיצד אנחנו צריכים ללמד יידיש, צריכים לחקור יידיש, צריכים לשמר את היידיש. הדברים לא היו ברורים. בד ובד, אנחנו ראינו שהיה עניין אמיתי, ואנחנו שמענו על הקורסים של בית שלום הלחם בתל אביב, גם בקיץ וגם אולי במהלך השנה. יש הרבה אנשים שבאים, זה אומר שיש פה פוטנציאל רב. יש לנו, גם בירושלים, גם במקומות אחרים, תלמידי מחקר מעולים, מעולים ולא בודדים. אז גם זה אומר את הפוטנציאל הרב שיש לחקר ולימוד של יידיש בישראל. יש בהחלט עוד באוניברסיטאות, קבוצה לא גדולה במיוחד, אבל בהחלט קומץ של פרופסורים, מורים, מסורים ומוכשרים ביותר ששמרו הגחלת היידיש. ואני חושב שגם בחוגים יותר גדולים, שאנשים שיודעים יידיש קצת או יודעים יידיש פחות, אפילו, אבל הבינו כמה חשוב העיסוק ביידיש, כמה חשוב לטפח את היידיש, את התרבות היידית, את הספרות, את הפולקלור, את המקורות שיש בשביל היסטוריונים ואחרים, חוקרים אחרים, לא רק למדעי יהדות, אלא בכלל לכל המפעל הגדול הזה שאנחנו קוראים מדעי הרוח פה בישראל. ואנחנו בהחלט הבנו ושוב, זה לא רק באוניברסיטה העברית, קבוצה קטנה ומאוד מסורה, הבינו שבלי לימודי יידיש חזקים, אין בעצם גם מדעי יהדות. שמענו קצת, ואני רוצה פשוט לחזור על זה מזווית אחרת. הצד חשוב מאוד היה התארגנות של פרופסורים מאוניברסיטה העברית, מאוניברסיטת תל אביב ומאוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע, שהתאחדו, התחברו ופנו ליד הנדיב וקיבלו כסף, סכום לא קטן, כדי לבנות מחדש תוכנית בין אוניברסיטאית. ההצלחה במפעל הזה היה בעצם בסיס להמשך. כמובן שמענו על, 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 על התוכניות בבית שלום הלחם, כולל בקיץ, כל זה בתמיכה המאוד נדיבה של קרן נעמי, וזה כמובן גם תשתית מאוד חשובה לבנות מחדש לימודי יידיש. אני לא יכול לדבר בשביל האוניברסיטאות אחרות, אבל אנחנו לפחות באוניברסיטה העברית, אנחנו הבנו שאנחנו צריכים להיות יותר פרואקטיביים. אנחנו לא רק יכולים להיסחף, אלא חייבים לתפוס יוזמה פה, ואני מוכרח להזכיר את עבודתו של, אני לא יודע איפה אברהם יושב בעצם, אוקיי, שם, סליחה, של חברי, הפרופסור אברהם נובלשטיין. הוא באמת התמסר במהלך השנים לחזק את לימודי יידיש באוניברסיטה העברית, ובאמת ביחד עם החברים מאוניברסיטאות אחרות, הוא מזה עמד במרכז הקמת התוכנית הבין-אוניברסיטאית, וגם מקבץ של קורסים ב-BA כדי לשמש בעצם מבוא לאלה שרוצים אחר כך להמשיך ב-MA. אני לא ראיתי אותו הערב, אבל המורה שלנו מסור מאוד ליידיש, מר חנן בורדין, גם היה לו תפקיד מאוד חשוב להחזיק את התוכנית ולחזק אותה כרגע. אנחנו חשבנו על אפשרויות שונות, וכמובן אנחנו גם חושבים על זה ומתכננים את זה שאין מנוס אלא לעשות מינויים בשנים הקרובות, אולי ביחד עם חוגים שונים, אבל אנחנו צריכים להניע את התהליך ולא לחכות עד שהתקנים העתידים יבואו. ואנחנו החלטנו שאנחנו צריכים למצוא פרופסור עורך ליידיש, לעזור לנו להתחיל להזיז את העגלה עוד יותר. ואנחנו חשבנו כמובן, צריך להיות חוקר גדול, הוא צריך להיות מורה כריזמטי, הוא צריך להיות בן אדם קואופרטיבי ונעים, וקצת מחר גם כן כדי להניע את הדברים, וזה באמת בקשה גדולה, אבל אני חושב שמצאנו את המועמד המושלם בפרופסור דוד רוסקיס מ-JTS, ב-Jewish Theological Seminary, והוא עוד אפילו הסכים, אז מה עוד צריך? אז כמובן הבעיה הייתה למצוא את הכסף, למצוא את ה... אין תורה לא קמח, כפי שאנחנו יודעים, אבל אנחנו רואים שרעיון טוב ורצון טוב, הם יכולים להביא אותנו רחוק. וזה המקום, שוב, אבל אני מוכרח להגיד את זה באופן אישי, להביע את באמת את התודה העמוקה שלנו, של הפקולטה ושל האוניברסיטה כולה, לחזון ולנדיבות לשלושה גופים, או בעצם שני גופים ואיש אחד. קודם באמת לקרן נעמי, שהתמיכה אדירה לפרויקט הזה,
כאמור, דוקטור אברהם קדר, הוא לא נמצא איתנו הערב, וחלק גדול מהמשפחה, גם מהארץ וגם מאמריקה, נמצאים, ואני מקווה שתמסרו לו את תודתי האישית על התמיכה במפעל החשוב הזה. ואני באמת חושב שהקתדרה של פרופסור אורח הוא באמת האנדרטה מתאימה ביותר לזכרה של נעמי פראוור קדר, שלא זכיתי להכיר אותה, אבל רק דברים גדולים שמעתי עליה. אחר כך, בית שלום עליכם, בית שלום עליכם, גם כן הצטרפו, ואנחנו מאוד, מאוד מודים להם על התמיכה החכמה ומתאימה מאוד. ופרופסור בן-ססון עזב אותנו רק עכשיו, אבל הוא עזר לנו, איך אומרים, למלא את הכוס עד הסוף. אנחנו בעצם בנינו הקונסורטיום בלב, כמובן, קרן נעמי, אבל הגופים האחרים, האוניברסיטה העברית ובית שלום עליכם. ובאמת, פרופסור בן-ססון עוד פעם הראה לנו, הפגין את ההבנה של יוזמות אקדמית. אני אשמח גם להביע את תודתי האישית לכמה אנשים שבלעדיהם לא היינו זזים בכלל באגף לקשרי חוץ, אז יש לנו שני קולגים שאיתם אני עובד הרבה, וכל פעם זה תענוג מחדש, ברנדן אידלס שימוני שנמצאת פה, ודניאלה סיטרון שלדעתי היא לא פה הערב. באמת יש להם מבורכים בכישרון גם של כתיבה וגם של מסע ומתן, לנהל מסע ומתן, ותמיד אנחנו מעריכים את זה. בפקולטה שלנו יש לנו אנשי מנהל מעולים, אני צריך פה גברת אילנה ברמן וגברת דבי מזן, ובאמת לעבודה מצוינת שאפשרה את הערב הזה. אני לא אזכיר שמות, אבל כל הצוות של קרן נעמי גם בארץ וגם בניו יורק, באמת התגלמות של של יעילות ורצון טוב, גם כשדיברנו על איך להקים את הדבר הזה של הקתדרה וגם להכין את הערב. החברי הפרופסור אברהם נובלשטיין הוא באמת שותף אמיתי במפעל הזה, וכמובן אני רוצה להודות לפרופסור דוד רוסקיס שהתמודד עם ואורך רוח רב, זה היה תהליך ארוך עד המינוי ועד שכל הסתדר, ואני מודה לך על הסבלנות הרבה הזאת. אנחנו שמחים שאימנת בנו והיה לך סבלנות ואתה איתנו הערב, סוגות ונצולית. אז אני מאחל לכולם ערב מענה ונעים. תודה. האחרונת המברכים בשם קרן נעמי, אילנה קוריצקי. אני רוצה להזכיר שקרן נעמי מצטרפת לרשימת התומכים הגדולים ללימודי יידיש באוניברסיטה העברית במשך שנות קיומו. יוסף ברמן, שהקים קתדרה ליידיש, שאני מתכבד עכשיו לכהן בתוכה, ויהודי צנוע, אברהם יצחק לרנר ז"ל מלונדון ותל אביב, שתרם תרומה מאוד נכבדה ללימודי יידיש, ואפשר את הקמת המפעל הביבליוגרפי הגדול ביותר בתולדות חקר יידיש, והיד נטויה, אני מקווה שעוד יהיו רבים כמוהם. בבקשה אילנה. Good evening, President Ben-Sasson, Dean Amitai, Professor Novostern, Professor Roskies, distinguished guests, friends, and family. I'm honored to be here with you to celebrate a momentous occasion for the Hebrew University of Jerusalem, for Professor David Roskies, for the Prawer Kadar family, and for the future of Yiddish studies in Israel. The inauguration of Professor Roskies as the Naomi Prawer Kadar Visiting Professor in Yiddish Studies at the Hebrew University of Jerusalem in fact brings history full circle. Both Dr. Naomi Prawer Kadar of blessed memory and her husband Dr. Avraham Kadar were students here. When Naomi went on to earn her PhD in Yiddish literature at Columbia University, Professor Roskies was her thesis advisor. And so it is fitting that we are convened here today to carry the torch of Yiddish studies into the future together. We are thrilled to be joined by many friends and family, including two of Naomi's three children, Maya and Nadav. I first met the Kadar family in 2010, not long after Naomi's passing.
I was moved by their uncompromising commitment to continuing and elevating Naomi's passions and life's work, and a commitment that has remained steadfast with each passing year. They harnessed a vigorous love and loyalty to create a vessel through which to do justice to the ideals that Naomi embodied. Today, the Naomi Foundation supports excellence and innovation in education, teacher training, and academically oriented programming that emphasizes the richness of Yiddish language, literature, and culture. It does so in partnership and cooperation with like-minded organizations and individuals in America, Israel, and beyond. The foundation is dedicated, as Naomi herself was, to improving the level of Yiddish scholarship and language study worldwide through initiatives such as the one we are inaugurating here today. Professor Roskies, on behalf of the Naomi Foundation, I want to congratulate you on a well-deserved distinction. We wish you much success and fulfillment in your new role. We commend your long-standing contributions to Yiddish scholarship of the highest caliber and your continued efforts to make Yiddish meaningful and relevant to a new generation of learners. Thank you. תודה רבה. עכשיו אני מזמין את דוד. זה רגע מרגש. זה אנחנו מכירים כבר למעלה מ-40 שנה. הכרנו אפילו במדבר, בשדה בוקר. ואנחנו יודעים היטב את ההישגים של דוד. רק לאחרונה הוא מונה כחבר באקדמיה האמריקאית למדעים ואמנויות. ורק לאחרונה... הוא גם הוציא ספר חדש על הולוקוסט ליטרטור, ואנחנו מצפים לספרים הבאים שלו. דוד, בבקשה. כבוד התקן, עמיתיי, חבריי, משפחת קדר, קהל נכבד, הרשו לי לקבל את פניהם של האושפיזין, זיכרונם לברכה, שהצטרפו אלינו הערב לחגוג את חגיגת היידיש, את לייב ואסתר רוחמן, שהקימו ברחוב יורדי הסירה כאן בירושלים, בית ועד לסופרים, עיתונאים, שורדים וסטודנטים, שהתנהל בעיקר ביידיש ותמיד בדבקות חסידית. ואת פרייקביס, אברהם סוצקבר, שהפכו את דירתם ברחוב משה שרת בתל אביב, למשכן, לעולי רגל דוברי יידיש. ואת הוריי, לייב ומשה רוסקס, שהדגימו ברחוב פגנואלו אשר במונטריאל, אז יידיש מוזגן שיין אונגטון. כלומר, כל מי שזכותו לייצג את היידיש ברבים חייב להיות לבוש כהלכה. ואת נעמי פראוור קדר, שהפכה את כל כיתה שלימדה ביידיש, גם בניו יורק וגם בתל אביב, למקום קדוש. ברוכים הבאים. מלאכת הכינוס מעלה מיד את שמו של ביאליק ואת מפעלו הגדול לכנס את מיטב היצירה היהודית לתוך ארון ספרים אחד. גם במובן של כינוס סלקטיבי, בצורת אנתולוגיה, יש מקום שמור באותו ארון ספרים לספר אגדה לביאליק ורבניצקי. בלימודי יידיש לא דנו הרבה במפעל האנתולוגי, אולי משום שהמילה אנתולוגיה, זר פרחים ביוונית קלאסית, לא התקבלה בתרבות יידיש הצעירה יחסית עד למאה ה-20. בחקר תרבות עם ישראל, בינתיים, קמה תובנה חדשה החוגגת את הדמיון האנתולוגי היהודי. לפי תובנה זאת, פרי עיתו של חוקר המדרש דוד שטרן, האנתולוגיה קיימת ומושרשת בתרבות עם ישראל מקדמת דנה. האנתולוגיה היא דרך המלך להעביר ולשמור את הישן, וגם ליצור מסורת חדשה. במובן זה, הדמיון האנתולוגי היהודי כבר התחיל לתפקד בספרי החוכמה שבתנ"ך, המשיך בספרות חז"ל, ספרי התפילה לחגים ומועדים, והגיע לשיא בתקופת התחייה עם ספר האגדה ממקור ישראל לברדיצ'בסקי, וספר הבדיחה והחידוד לדרויאנוב. במובן זה אפשר לומר שאנחנו עם הקובץ, לא העם הנבחר, אלא עם המבחר. לתרבות יידיש הייתה מזל לצמוח בעידן האנתולוגיה, כלומר, מאז הפצת הדפוס במאה ה-16.
האנתולוגיה ביידיש המפורסמת והנחקרת מכולן היא המייסבוך, שהופיע לראשונה בדפוס ב-1602. היא שהפכה את האגדה ואת הסיפורת הימי ביניימית לנכס עממי בקרב יהדות אשכנז. מה שעשה האין יעקב העברי הרמי בקרב גולי ספרד, עשה המייסבוך לרבי יעקב בן אברהם ממזריץ' דליטה בקרב דוברי היידיש. כבר מן המשפט השלישי מתוך הפרסומת המחורזת המופיעה בעמוד השער, מובלט עקרון הכינוס. דוס נוך נין ויל דר אוילם שטייט אין דרוק איז וורדן גברכט, מדרי הונדרט ונטלכה מייסים די דוזיין על אויסטי גמורי גמחט. כמוהו לא נתפס עוד מאז ומעולם, ובו 300 ויותר מעשים מהגמרא וגם ממדרש רבה ומרבינו בחיה לא חסרים. דרום איר ליבן פרוין, ובכן גבירותיי היקרות, פונה המאדיר לקהל היעד שלו בסיכום דבריו, אירות נון דיטייט שביכר אלפור, איצונדר, הותר אויך דיטייט שגמורה, אזוי ותרום כל התורה כולה גור. ישנם בעבורכם בטייט ספרים רבים, כעת זכיתן לכל התורה כולה, בזכות הגמרא בטייט ובמעשים אחרים. המייסבוך הוא אוסף שמרני למדי שלא בא לחדש ואף לא לבדר חלילה. הוא משמש מדריך לארון הספרים היהודי. כוונתו להשריש את היידיש בתוך עולמה התורני של יהדות אשכנז. אין כמובן להתעלם מהאיור בעמוד השער, מהכרובים העירומים המשוטטים במסגרת, האותיות הלטיניות, הנחשים המתחבקים וכל יתר הקישוטים ששאל המדפיס הנוצרי האדון קונרד ולקירך מספרים אחרים שהוציא לאור בלשון הקודש בטייץ' ובלועזית. לא פלא הוא שהמייסבוך הפך לרב מחר, 12 מהדורות במשך 120 השנים הבאות, ולמבחר החשוב ביותר של הסיפורת באשכנז עד לצמיחת התנועה החסידית. המייסבוך זכה לפופולריות עצומה לדעתי, בזכות היקפו לאורך הזמן. אנתולוגיה זו יצרה מסורת שלשלת של גדולי ישראל מיוסי הגלילי ואשתו, הרמב״ם, רבי מאיר שץ, רבי שמואל ובנו, רבי יהודה החסיד, ועד לאפיפיור היהודי. כאן לראשונה הופיעו כולם ברצף כרונולוגי. כאן, הודות למעשה הכינוס, כל הצדיקים היו שווים. עברו 100 שנה ולכאורה לא השתנה דבר, שהרי ב-1696 יצא אוסף צנוע של סיפורים חדשים בשם ספר מעשה ניסים. ההסבר של המעתיק והמדפיס אליעזר ליברמן הוא שגרתי למדי. על שום מה נקרא ספר מעשה ניסים? על שום שמסופרים בו ניסים ונפלאות גדולים אשר עירו בקהילת קודש וורמס, הלא היא ורמייזה, לרשי, לרמב"ן וגם לצדיקים חסידים אחרים. על ניסים שכמותם לא שמעתם ולא ראיתם מעולם. למרות הפרסומת מתברר שמלאכת הכינוס וההעתקה נעשתה לפי עקרונות הפוכים מאלו של המייסבוך. הגיבורים והדמויות שהונצחו ב-24 סיפורים הופיעו בספר המעשה ניסים לא רק בזכות העלילה הפילית, אלא בעיקר בזכות מיקומם. אוסף זה מתמקד לא בזמן אלא במרחב. כל ייחוסו נעוץ באופיו הלוקלי. כל הסיפורים התרחשו, סופרו ונרשמו בוורמס. מי שאסף אותם היה אביו של המדפיס, רבי יוספה השמש של קהילת קודש וורמס, מאז הגיעו למקום בשנת 1623. המקום הוא מקור הסיפור וגם מהותו. במייסבוך נהג רבי יעקב בן אברהם ממזריץ' לזהות את המקור העברי המודפס שממנו הוא שאב. הכותרת ומראה המקומות הם שהעניקו לספר מעמד מקודש. ספר שאפשר למצוא בו את כל התורה כולה גור. אולם רבי יוספה שמש נהג אחרת. את הסיפור שרשם מפיו של תושב ותיק פלוני אלמוני בנסיבות אלו ואלו, הוא הקדים בזיהוי הבית שבו התרחש הנס. למשל, הסיפור הנפלא והמופלא, מעשה מלכת שווה על נישואי אדם ושידה, עירה בבית גדול עשוי מאבן ליד בית הכנסת שנקרא צודרזון. שמו הראשון של הבית היה צודם טייבלסקופ, לראשו של השטן. בסיפור האחרון מסופר על בית שבו התגורר השלמזל, ושמו של הבית
הוא צודר קרוין לכתר. אז למה בחרתי בשני המבחרים האלו והכתרתי אותם כאנתולוגיות? כדי לטעון שיש שני דגמים עקריים באנתולוגיה ביידיש. האחד דיאכרוני, כלומר ניסיון של כינוס על פי רצף הזמן, והשני סינכרוני, ניסיון של כינוס על פני המרחב. ספר מעשה ניסים חשוב לנו, משום שהוא בא להנציח את הניסים והנפלאות שאירעו בזמן הזה באותו מקום. לשם כך, שנים לאחר מותו של רבי יוספה, כאשר הגיע בנו אליעזר ליברמן לאמסטרדם בעקבות השריפה הגדולה שפקדה את וורמס בשנת 1689, מצא לנכון לתרגם את הסיפורים מעברית, שפת הרישום, ליידיש, כלומר ללשון שבה נוצרו מלכתחילה. אבל שני הדגמים אינם שווים. אחד זכה לאריכות ימים והשני לא. העם בחר בדפוס המקובל של המייסבוך ולא התלהב מהסיפורים הנפלאים של מסורות בעל פה שהוא עתקו כלשונם. מספר מעשה ניסים יצאו רק 5 מהדורות. המסורות שהובו בו נשכחו ומפעל הכינוס עבר לידיים אחרות וסיפק צרכים אחרים. בשלהי המאה ה-18 התפלגו דרכי היידיש בין מזרח ומערב. כל הספרות הענפה ביידיש של דרוש ומוסר, של שירה, סיפורת ומחזות, של תפילה ומיסטיקה, של דינים ומנהגים, של ניסים ונפלאות שהייתה לנחלת יהדות אשכנז כולה, הגיעה למבוי סתום. את היידיש שדיברו באירופה המערבית לא הבינו באירופה המזרחית, וממילא הספרים הכתובים בשפה זו לא היו קריאים. אבל זו הייתה רק מחצית הצרה. מקניגסברג, ברלין, ברסלאו ודסאו יצאה תורה חדשה שראתה ביידיש מכשול חמור בדרכה של הקדמה, והתחילה לבחון מחדש את כל מורשת האבות. לסוכני המודרנה קראו משכילים, ובראשית דרכם הוציאו כתב עת בעברית שנשא שם אנתולוגי מובהק, המאסף. גם בקרב יהדות מזרח אירופה אירעה פיצול דרכים. שם סוכני המודרנה הבינו סוף סוף שאין דרך אחרת לפעול בקרב העם כי אם בשפת הדיבור, שנקראה אצלם ז'רגון. היות והמשכילים היו מתי מעט, אחד מעיר ושניים ממשפחה, היה צורך ליצור קהילה מדומיינת, ולשם כך פנו לאנתולוגיה לסוגיה. מלאכת הכינוס דרשה כוחות אינטלקטואליים חדשים, תרגומים ועיבודים משפות זרות, הקמת תרבות חלופית. והנה, שניים ממייסדי ספרות יידיש החדשה, שלום עליכם ויוד למד פרץ, בחרו באותו שם אנתולוגי לקדם את המהפכה התרבותית. שניהם הכניסו את המילה ביבליותק, ספרייה, לעולם המושגים של דוברי יידיש. לכל קובץ היה מסר אידיאולוגי אחר. שלום עליכם קרא לספרייה שלו The Yiddish's Folks Bibliothek, שפירושו הספרייה היהודית העממית או הלאומית. הוא שיגר מסר קדם ציוני בשלוש דרכים, דרך ליטרטור, קריטיק וויסנשפט, ספרות, ביקורת ומחקר. לא כן, היידיש הביבליותק של יריבו הגדול י' למד פרץ, שהוקדש לליטרטור, גזלשפט ואקונומיה, ספרות, חברה וכלכלה. שלום עליכם שישב בקייב ופרץ שישב בוורשה הושפעו שניהם מהזרם הפוזיטיביסטי. הפוזיטיביזם הרוסי הדגיש את חובת השירות לעם, את השיבה לנרוד, בעוד שהפוזיטיביזם הפולני הדגיש את הצורך בידע עצמי, בעיקר בתחומי החברה, הכלכלה והמגדר. הספרייה של שלום עליכם למען העם ניסתה לבסס את תרבות היידיש החדשה על ידי גיוס כוחות ידועים, סופרים מכובדים שכתבו עברית, ילג, גוטלובר, לבנזון, מנדלה מוכר ספרים, צווייפל, צונזר. פרץ, לעומת זאת, אסף תחת כנפיו את כל הדור הצעיר, שולמש, ביאליק, א' מ' וייסנברג, י' י' טרונק, יהויש, דוד פינסקי, יצחק קצנלסון, אברום רייזן, למד שפירו ועוד. תרבות יידיש התפלגה לזרמים שונים, מרכזים שונים, דורות שונים, ז'אנרים שונים,
ובין היתר לקבצים שונים. אבל רק באמריקה, שם שררו חופש הביטוי, ההתכנסות והדפוס, השיג מפעל הכינוס בפועל מה שהיה תמון בו עד עכשיו רק בכוח. הכינוס לשם שמירה ומחזור מצד אחד, והכינוס לשם חידוש וחזון אוטופי מצד שני. הדחף לכך והתנאים למימושו באו בעקבות מלחמת העולם הראשונה, שהפכה את אמריקה למקום מפלט לגיבורי תרבות כמו שולם הלחם ובר בורחוב, ובעת ובעונה אחת הפרידה בין הבית הישן והחדש כמו בקריאת ים סוף. כשפרץ נפטר בוורשה בעיצומה של המלחמה, התייתם כל הדור החדש של סופרים ומשוררים שהגיעו לאמריקה. הצעירים האלו, די יונגה, כמו שקראו לעצמם, הוציאו קובץ של שירים, זיכרונות ומחקרים לזכרו. מתוך הקבוצה הזאת, דור ראשון של שוחרי היופי ברחוב היהודי, יצאו שתי האנתולוגיות הראשונות הראויות לשמן, זרי פרחים שלא היה כמוהם להידור. לא די ששתי האנתולוגיות הוקדשו אך ורק לשירת יידיש, גולת הכותרת של הביטוי האסתטי. שתיהן התאהבו מתוך שיתוף פעולה בין משוררים ואומנים. את האיורים לפים פונדרטיור יידיש הפואזיה, 500 שנה של שירת יידיש, שני כרכים עבים שערך משה בסין ב-1917, הכינו האומנים ישראל ליכטנשטיין וזוני מאוד בסגנון האר נובו. את עמוד השער צייר הבלשן הצעיר, בוגר אוניברסיטת קולומביה, יהודה יופה. הפן האסתטי היה משולב בפן אידיאולוגי מובהק. מבוא אחד כתב המהפכן בר בורחוב, שהיה מחלוצי המחקר של ספרות יידיש העתיקה ושל תודות השפה. אף על פי שהסתייג מן המבחר, מן הסיווג ומחוסר המודעות הפוליטית של בסין, ראה בורחוב חשיבות לאומית רבה בעצם הכינוס. אין אומה ללא ייחוס, הוא פסק. והמוזה היידישאית היא הייחוס המוזנח של העם היהודי בתפוצות. אנתולוגיה המייצגת 500 שנה של שירת יידיש, לא פחות ולא יותר, באה לספק שושלת יוחסין לעם הדובר יידיש. מאידך גיסא, אי אפשר להמציא מסורת קלאסית יש מאין. תרומתו העיקרית של בורחוב לאנתולוגיה הייתה מנגנון מדעי של הערות ופירושים. בילדיו לא הייתה לקורא כל גישה לחלק הראשון שהוקדש ל-400 השנים הראשונות. במקום להמחיש ולהדגיש רצף היסטורי של 500 שנה, כינוס זה של כל שירת יידיש כביכול רק הבליט את הנתק וחשף את השבר הגיאוגרפי, הלשוני, האסתטי, האידיאולוגי שחל במסורת האבות והאימהות. גם בסין לא השלים עם הרצף הכרונולוגי. בכל שירה לאומית אחרת הוא התנצל לפני הקורא, במבוא נפרד ופחות תוקפני. המסורת השירית מתחילה בשירי עם. מה לעשות? עם שירת יידיש התפתחה מתוך שירה דתית ותחינות לנשים. כדי לשקף את האמת ההיסטורית, הוא נאלץ להתחיל בשירה הדתית ולהעמיד את שירי העם רק במקום השני, מקום צנוע למדי. כל החלוקה לחמישה ספרים רק הבליטה את הפער בין השירה החדשה שעליה הקדיש בסין את חלק הארי של האנתולוגיה לבין מה שקדמה לה. מי שמצא את הפתרון היה המשורר זישל לנדוי. הוא שעמד בראש הצמרת של די יונגה. במקום להוציא אנתולוגיה מקיפה שתשקף את כל הרצף ההיסטורי, הוא הצטמצם בזמן ובמרחב, והוציא אנתולוגיה מינימליסטית בשם די יידיש דיכטונג אין אמריקה ביז יור 1919, שירת יידיש באמריקה עד שנת 1919. במקום להתנצל, הוא הפך את המבוא למגילת העצמאות של זרם הצעירים באמריקה ולהתרסה כלפי הדורות הקודמים. במקום לטור מתחת לאדמה אחר שושלת יוחסין, כשם שעשה בסין, קרא לנדוי תיגר על קודמיו. נכון הוא, הודה לנדוי, ששירת יידיש באמריקה הייתה אז בת 30 שנה בלבד. יש רק להצטער שמתוכן בוזבזו שני העשורים הראשונים.
לתנועות הלאומיות והסוציאליסטיות ברחוב היהודי, כך פסק במשפט מודגש, היו צמודות מחלקות לחריזה. די נציונלי וסוציאלי בווגונגן הם בזיך גהת גרמן דפרטמנטן. תולדות השירה ביידיש עד לראשית המאה הנוכחית הוא סיכם, הן למעשה פרק מתוך תולדות תנועת עבודה. מי שחיפש שירה אמיתית, את המילה התוססת הבלתי אמצעית ימצא אותן רק בשירה שנכתבה מאז 1908. על כן, אין שום סיבה לכבד ולשבח את הדור, את דור המייסדים עם דוד אדלשטאט ומוריס רוזנפלד בראשם. הצוות המשוררים לפי סדר האלף בית אפשרה מבט סינכרוני, בו זמני, שבו אין מיוחסים. אין זה חשוב אם רובם טרם הספיקו להוציא ספר שירים משלהם. אין שוויון בתחרות היופי, יש שירים טובים ושירים דוחים. אבל נכון שביישוב היהודי הצעיר באמריקה ובספרות יידיש הצעירה, אחרון אחרון חביב. ההתפלגות לזרמים שונים, מרכזים שונים, דורות שונים וז'אנרים שונים, באה לידי ביטוי מושלם בקבצים השונים שיצאו ביידיש מאז מלחמת העולם הראשונה. העיר שיקגו, למשל, כפי שהוכיחה החוקרת שרה שטיין, נעשתה למרכז האמריקני של תרבות יידיש מתקדמת, קרי שמאלנית, שהכילה תיאטרונים, בתי ספר, איגודים, מועדונים, עיתונים, כתבי עת וגם מולים ועצמאיים. על רקע ססגוני זה יצאו שתי אנתולוגיות חשובות, האחת מוקדשת לשירת נשים, השנייה לשירה אזורית. אני מעז לומר שאין בספרות יידיש כולה, ואף לא בספרות העברית דאז, אנתולוגיה יותר מפוארת מאשר יידיש דיכטרינס, משוררות יידיש, שיצאה בהוצאת למד ממשטיין ב-1928 ונתפסה ב-1500 עותקים. על אף שהאנתולוגיה הייתה מיועדת לכל יודע וחובב ספרות, וכמו כן לכל אישה משכילה שרוצה להכיר את היצירה הנשית, כדברי אלון הפרסומת, ידע המול מראש שהוא עומד להפסיד כסף רב. תוך גיוס משאבים טכניים, ארכיונים ואומנותיים נדירים, עלה בידי העורך עזרא קורמן להפוך את העקוב למישור. יידיש הנידחת, שפת הטייץ' והתעמולה, התגלתה כתרבות עצמאית ובעלת עוצמה. עוצמה וסקס אפיל. האישה היהודיה הנידחת התגלתה ככוח יצירתי יציב, 360 שירים ופואמות פרי איתן של 70 משוררות יידיש, מוצגים בסדר כרונולוגי פנימי בתוך כל אחת מארצות ממלושן, ליטא, פולין, ברית המועצות, אמריקה וגם ארצות אחרות. ובכן, בשיקגו התחוללה בראשית אחרת. הכל הוצג כחידוש. מן התחינה של הגברת טוי בפנס באותיות צור, בפקסימיליה מהמאה ה-17, ועד המשוררת היפהפייה מפולין, קדיה מלדובסקי, עם שירי הנשים שלה. אנתולוגיה אזורית, מרשימה לא פחות, לפחות מן הבחינה הגרפית, יצאה ב-1933, בהוצאה אחרת. אבל בליווי איורים של אותו אומן, טודרס גלר, נציג האסתטיקה היהודית החדשה בשיקגו, אסתטיקה חילונית, עירונית ורבגונית. אנתולוגיה מגויסת זו, בעריכת קולקטיב ולא בידי אדם אחד, מודפסת בכתיב הפונטי של המילים העבריות, מערב, מיירב, מאוית, מם יוד יוד ריש עין ווו, כנהוג בחוגים המודרניסטיים והשמאלניים באמריקה. אי אפשר לדבר על שירת יידיש באמריקה כולה, שהרי די יידיש פואזיה פונמית וסט ומיירב, שירת יידיש מן המערב התיכון ועד חוף האוקיינוס השקט, מהווה גוש עצמאי. ציון ההיקף הכרונולוגי גם הוא העיד על הקו הפוליטי. ביז די לץ די יורם פון מוישה לייב הלפרן עד ימיו האחרונים של מוישה לייב הלפרן שנפטר בניו יורק ב-1932, הכריז על המשך המאבק של יורשיו הנאמנים. בראש ובראשונה העידו על כך איוריו של גלר. הוא הציג את דמויותיו בטכניקה מונטאז' על פי מעין סולם ערכים.
למטה מופיעים הנציגים של הבית הישן, בחור ישיבה המתבונן בגמרא, ואמא יהודיה המשכיבה את התינוק בריסה בנוכחות העז החולבת. היהודי הנודד מייצג את המעבר לבית החדש, בו יושב חיית בתוך הסוואטשופ, ורוכל מתפרנס בקושי ברחובות ה-Lower East Side של ניו יורק. ממעל מתנשא הנוף התעשייתי של מרכז הארץ, שממנו יוצאים המוני פועלים הנאבקים על קיומם בעיצומה של תקופת השפל, ה-Great Depression. עד כאן ראינו ארבעה זוגות של אנתולוגיות. המייסבוך לעומת המייסניסים, הספרייה של שלום הלחם לעומת זו של פרץ, בסין לעומת לנדוי וקורמן לעומת קבוצת המהפכנים. הראשון בכל צמד היה מפעל כינוס על ציר הזמן, בעוד שהשני היה מפעל כינוס על פני המרחב. בסין וקורמן, שביקשו להוכיח רצף כרונולוגי, הרחיבו, בעוד שלנדוי וקבוצת השיקגו, שבאו להמחיש את המרחב, צמצמו. זאת ועוד, הכינוס על פי סדר הזמנים השתלב יפה בחזון הלאומי, החותר להוכחת רצף היסטורי, הוכחת קיומה של אומה, פולק, בעלת שושלת יוחסין משלה. מאידך גיסא, הכינוס במרחב, הממוקד במקום ובזמן הזה, הינו חזון אוניברסלי. פרץ וקבוצת החסידים שלו בוורשה בישרו את מה שעתיד לקרות, וכמוהם חסידיו של משה לב הלפרן שהתכנסו בשיקגו כדי להמשיך בדרכו. כל התפלגות מאפשרת בחירה ומעוררת תחרות. מה לבחור? את המייסבוך או את המייסניסים? את מי לבחור? שלום הלחם או פרץ? כשם שהמייסבוך דחה הצידה את כל מתחריו, ושמותיהם של הבתים ברובע היהודי אשר בוורמס נמחקו מספר הזיכרונות, כך קרה גם לזוגות הבאים. היידישס פולקסביבליותק לשולם הלחם, האנתולוגיה של 500 שנה של שירת יידיש ושל 70 משוררות יידיש, שלושתן יצרו מציאות. הן שינו את המפה התרבותית. בסין הוציאו מהדורה שנייה ב-1922, וקורמן הכניס את שירת הנשים לסדר היום. עברו שנים, והאסכולה הפמיניסטית גילתה את קורמן מחדש. ובעקבותיו יצאו מצד אחד מחקרים שונים על עולמן הרוחני של נשים יהודיות באשכנז, ומצד שני אוספים של כתיבה לסבית. חברי ועמיתי אברום נוברשטרן הגיב במחקר מקיף והראה שמסורת של שירת נשים ביידיש לא הייתה ולא נבראה, אלא משל הייתה. זה לא עזר, אין לעמוד כנגד אנתולוגיה כה מרשימה. קבצנו יחד, אומרת האנתולוגיה ההיסטורית הכרונולוגית, ונהיה לך לגוי קדוש. מי יישאר? מה יישאר? שאל אברהם סוצקבר ב-1974 באחד משירי היומן שלו. בצמצום גאוני ניסח המשורר את השאלה הנוקבת גם במישור האישי וגם במישור הלאומי. מי יישאר? מה יישאר אחרי ככלות הכל? לאחר שהיטלר חיסל את עם הדובר יידיש, ולאחר קריסת החלום המהפכני בידי לנין וסטלין. כאן למעשה התפלגו הדרכים, אחת לתמיד, בין תרבות יידיש מצד אחד, ותרבות העברית והאנגלו-יהודית מצד שני. מי שלומד יידיש, מי שבוחן את ספרות יידיש, מי שחי בעולם דובר יידיש, חש מיד את גודל השבר ואת עומק האובדן. איך אם כן, גויס הדמיון האנתולוגי היהודי כדי להגיב על השברים האלו. מה הטעם להעביר, לשחזר ולטפח את המסורת, לא כל שכן ליצור מסורת חדשה, שהכל כבר מונח מאחורינו, כשאנחנו עומדים כבר בצד השני של התהום. למרבה הפלא, לא הייתה תקופה יותר פעילה ופוריה לדמיון היהודי האנתולוגי מאשר בתקופת השואה ובעקבותיה. מפעל הכינוס החשוב ביותר בזמן השואה היה הארכיון המחתרתי בגטו ורשה בהשגחתו של אמנואל רינגלבלום, ארכיון עונג שבת. שני שלישים מן הארכיון נמצאו בחורבות הגטו. הכינוס של עדויות, יומנים, ציורים, שירים ופתגמים התחיל מיד לאחר השחרור בקרב ניצולי השואה במחנות העקורים.
מפעל אנתולוגי אחר, הגדול מכולם, מטעם יוצאי וניצולי מזרח אירופה, היה מפעל קולקטיבי לכנס לתוך ספרי יזכור את תולדות יישוביהם וחורבנם. כגודל השבר, כך גם היה המאמץ להגיב עליו דרך הדמיון האנתולוגי. המפעל האנתולוגי ביידיש עמד כעת על פרשת דרכים, ליתר דיוק, על פילוג דרכים. הבחירה את מה לבחור, את מי לבחור, נעשתה יותר קשה ומורכבת, ושיטת העריכה גם היא השתנתה. בארץ ממלושן נחשב המשורר היי לויק כנביא החורבן, ובחסותו הפכו שירי הגטאות והמחנות שאסף שמרקה קצ'גינסקי, משורר עממי ופרטיזן לשעבר, לסידור תפילה. אין מוקדם ומאוחר באוסף זה. אין שום הפרדה בין המשוררים ששרדו, דוגמת קצ'גינסקי עצמו, לבין אלו שנספו. הכינוס נעשה כדי לשדר את המסר שלא תם השיר בקרב העם היהודי. Das Volk singt ewig. ולשם כך ראה לויק לנכון לערוך את הטקסט עם עריכה אסתטית. לאור מחקרו של יחיאל שיינטוך אפשר לכנות את שיטת העריכה של לויק איברדיכטונג, ניסוח פואטי חדש. כעבור מספר שנים התחילו להתגלות ולהתפרסם התעודות הראשונות שנשמרו בארכיון עונג שבת. תהליך הפענוח היה איטי וקשה, מה גם שהמשטר הקומוניסטי בפולין לא ראה תועלת גדולה בסיפור הסבל היהודי. מובן מאליו שכל פרסום שיצא בהוצאת יידיש בוך בוורשה, היחידה שנשארה לפליטה, עבר צנזורה קפדנית. מי שעמד על המשמר היה ההיסטוריון בר מרק. הוא שהשגיח גם על האנתולוגיה צווישן לבנונטויט, בין חיים למוות. אנתולוגיה של סיפורת, כתבות, שירה בפרוזה והגות מארכיון עונג שבת. לו ידע מרק שאנטק צוקרמן, שעודנו חי ונמצא כעת בקיבוץ לוחמי הגטאות, הוא המחבר האמיתי של הכתבה על אחד ממחנות העבודה, היה פוסל אותו מיד. מאידך גיסא, אנתולוגיה זו הייתה מוקצית מחמת מיוס בעיני קהל היד שלה בעולם החופשי. קהל זה דחה את האמת ההיסטורית, האכזרית, האנטי-הרואית, לטובת נרטיב של אחרי מות קדושים. בין הראשונים שהתקיפו את ברמרק והחרימו את מפעלו היה הלויק. כל אנתולוגיה באותה תקופה הייתה אנתולוגיה מגויסת, כשם שכל העולם היהודי היה קרוע בין מזרח ומערב, בין שמאל וימין. כך קרה שבעיצומה של המלחמה הקרה, החליטה לשכת הקשר של מדינת ישראל על מפעל אנתולוגי ביידיש. הלשכה הוקמה כידוע כדי לשמור על קשר עם יהודים בסיכון. לשם כך הוקם בגבעת רם ארכיון על יהדות ברית המועצות. כל פרסום, מאמר, מחקר המלמד על המצב היהודי מאחורי מסך הברזל הוכנס לארכיון בהשגחת צוות חוקרים אמינים ורב לשוניים. אחד מהם, חון שמרוק, שכנע איכשהו את אנשי הלשכה לממן פרויקט ציבורי, והוא פרסום אנתולוגיה מקיפה שתשקף לראשונה את פניה האמיתיות של תרבות יידיש בברית המועצות, מראשיתה ועד חיסולה. בשנות ה-30 לאחר עלייתו של סטלין לשלטון היה מפעל אנתולוגי בברית המועצות בסיאו. הופיעו חרסטומטיות ודקלמטורים ביידיש למען המולדת, המנהיג הנאור, הניצחון על האימפריאליזם וכיוצא בזה. ברם, המפעל המדעי בירושלים לא לקח מן המוכן, אלא בחן מחדש את הספרות כולה, הן מבחינה אסתטית, הן מבחינה רעיונית. שמרוק נמנה לבחור מהסיפורת היידיש סובייטית, והבחירה משירת יידיש הוטלה על בנימין חושובסקי. האחרון הסכים, כך סיפר לי בנימין ברעיון שערכתי איתו בפברואר 2010, בתנאי שהוא לא יצטרך לשבת בארכיון בגבעת רם, אלא יוכל לעבוד מן הבית. וכך היה, מדי שבוע כשירות חשאי, היה מנדל פייקש מביא לו הביתה את המהדורות הנדירות ביותר של שירת דוד הופשטיין, ארון קושנירוב, לי פריטקו, פרץ מרקיש, מושה קולבק, שמואל הלקין, איזדי חריק, איציק פפר וזלק אקסלרוד. לרושובסקי הייתה משימה כפולה, לבחור את השירים היפים והחשובים ביותר ולקבוע את הנוסח האמין ביותר תוך השוואת כל הנוסחים המודפסים.
כדי למלא את המשימה השנייה, היה חייב לעקוב אחר התהליך המורכב של צנזור פנימי וחיצוני. מה שהיה מותר למשורר יידיש סובייטי לפרסם ב-1928, היה אסור לו ב-1938. אבל מה שאסור היה להדפיס בקייב או במוסקבה בין השנים 42-48, היה מותר להדפיס בניו יורק, ברזיל, בואנוס איירס או בפולין הקומוניסטית. הודות למנגנון המדעי של מפעל אנתולוגי זה, שאין כדוגמתו בכל תולדות תרבות יידיש, עלה בידי חושובסקי ושמרוק לשחזר ולשקם מה שכוחות היסטוריים מחקו. המשטר הסובייטי מחק את היסוד הפרטיקולרי של תרבות יידיש, את הפינטה ליד, את המהות היהודית. אפילו המילים גוי וגויה נמחקו. בנוסף לשינויי הגרסאות, צירף פיקאז' רשימות ביוגרפיות וביבליוגרפיות לכל אחד מ-12 היוצרים שהוצגו בסדר כרונולוגי, החל מדוד ברגלסון שנולד ב-1884 ועד זליג אקסלרוד יליד 1904. את השם המרשים, השפיגל הפשטיין, מראה על אבן, בחר חושובסקי על פי קינה שכתב מרקיש ב-1943. בשלב האחרון, כאשר כתב היד היה מוכן לדפוס, גויס אברום סוצקבר להעניק לאוסף גושפנקה לאומית. ואכן, הוא יצא בארץ כהדפסה משותפת של הוצאת די גולדן קייט ויוד למד פרץ ב-1964, אחד המפעלים החשובים ביותר של שתי ההוצאות הללו. הודות לסוצקבר, אנתולוגיה זו, בת 844 עמודים, יצאה כמעט ללא טעויות דפוס. והנה חל פיצול גם בתוך חושובסקי עצמו. הוא עזב את הארץ, שינה את שמו להרשב וקיבל פרופסורה באוניברסיטת ייל. כעבור שני עשורים חזר הרשב למלאכת הכינוס. כשם שגילה מחדש את פניני השירה היידיש סובייטית, כך עשה עם שירת יידיש באמריקה. במקום להוציא אנתולוגיה ביידיש בלבד, המשקפת את הרצף ההיסטורי הפנימי, הייתה זו אנתולוגיה דו-לשונית, מוקדשת לשבעה משוררים בלבד, המייצגים את השירה המודרניסטית המוצהרת, וביניהם שלושה, יוד למד טלר, מלכה חפץ טוזמן ובינוש ויינשטיין, שמעולם לא זכו להערכה. במקום אנתולוגיה לאומית, המשקפת את הגורל היהודי, הייתה זו אנתולוגיה שחגגה את הפתיחות של תרבות היהודים בעולם החדש, בין בכתב ובין בציור. כמעט בכל עמוד הבליט הרשב בצורה מאלפת את ההידברות התרבותית בין משוררים דוברי יידיש וציירים שגדלו גם הם באותה סביבה, אבל אימצו את שפת הציור והפיסול. כשם שיש לכלול את שירת יידיש בתוך תרבות אמריקה, פסק הרשב במבוא, יש לראות את האומנים שכשותפים למפעל התרבותי ביידיש. הרשב במילים אחרות גייס את האנתולוגיה כדי להמחיש חזון אוטופי. גם באנתולוגיה הזאת בא הרשב לשחזר ולשקם מה שכוחות היסטוריים מחקו. הטראומה של השואה היא שמחקה את השאיפה הקוסמופוליטית של המודרניזם היידי באמריקה. לא היה משורר ביידיש שלא הזדעזע מהחיסול של יהדות אירופה, וכמעט ולא היה משורר שלא התחרט על החתרנות והאפיקורסות שלו. בינוש ויינשטיין איבד מחדש את כל השירה המודרניסטית שכתב לפני השואה, בעוד שיעקב גלדשטיין פשוט סילק שירים שלמים מהמהדורה הרשמית של כל שיריו. איך אם כן אפשר להתגבר על השבר ההיסטורי? רק על ידי חזרה לנוסח המקורי, למהדורה הראשונה, שלא כמו בכל ספרות אחרת, חושובסקי הרשב כעורך של שתי אנתולוגיות ביידיש, לא בהכרח בחר את הנוסח הסופי כנוסח המושלם ביותר. בשתיהן הוא חזר לתקופה של לפני השבר. אז עוד הייתה אפשרות לבחור בין שירת הקונסנזוס ושירה מודרניסטית, בין זהות היחיד וזהות קולקטיבית, בין נאמנות לאל או למושל. ארץ ממלושן אינה ככל הארצות. עבר עליה שבר לאחר שבר, אחד בראשית העת החדשה, כששקעה תרבות הטייץ' באשכנז, שבר שני לקראת סוף המאה ה-19, עם חורבן בית המדרש, קריסת העיירה וההגירה לאמריקה,
ושפרים נוספים במאה העשרים, זה לאחר זה. מלחמת העולם הראשונה והמהפכה הבולשביסטית, חיסול תרבות יידיש בברית המועצות, השמדת העם היהודי באירופה, ההתבוללות הלשונית הכמעט טוטלית. יפה לומר שכגודל השבר כך גם המאמץ להגיב עליו דרך הדמיון האנתולוגי. אבל אין בכוחו של שום תינוס לשקם עולם שנחרב ולהחיות את המתים. מה שכן, המפעל האנתולוגי ביידיש מעמיד אותנו לפני שתי אפשרויות שהתאהבו בתוך עם אחד, שתי דרכים שהתפתחו בתוך ספרות אחת, ואפילו שתי פנים של אדם אחד. פן אחד היה רבי יעקב בן אברהם ממזריץ' דליטה, שרצה למכור את המייסבוך שלו כאילו הייתה זו הגמרא בתרגום ליידיש. ופן שני היה אליעזר ליברמן, שהגיע לאמסטרדם בעקבות השריפה הגדולה שפקדה את וורמס, מצא בין כתביו הרבים של אביו רבי יוספי השמש את הסיפורים הנפלאים שרשם אבא מפי תושבי העיר, ותרגם אותם מעברית, שפת הרישום, ליידיש, לשון המקור. מצד אחד עמד שולם עליכם, שבנה את עתידה של ספרות יידיש על הסופרים הידועים בלבד, אלה שכבר הוכיחו את עצמם בעברית. מצד שני עמד פרץ, שכינץ, כנסת הכוחות הצעירים, בינם סופרים שלא ידעו תרבות אחרת חוץ מיידיש. מצד אחד היה בסין, שניסה ליצור שושלת יוחסין בעלת 500 שנה, ואילו זישה לנדוי חגג את העשור האחרון בלבד. מצד אחד היה עזרא קורמן, שהמציא מסורת של משוררות יידיש, מתוי בפנס ועד קדיה מולדובסקי. וכנגדו הייתה הקבוצה המהפכנית בשיקגו, שראתה במוישה לב הלפרן בראשית אחרת. ומה עם קצ'רגינסקי שרצה להנציח את השואה דרך שירה בצוותא? נגדו עמד בתוקף בר מרק, הוא שרצה להנציח את האובדן, הבגידה, הפצע הפתוח. היות ותורת הכינוס נשענת על בחירה, יש לדרוש ולחקור את מלאכת הכינוס ביידיש, מפני שסיפקה לנו בחירה משמעותית בין כינוס על פי רצף הזמן וכינוס על פני המרחב. בין חזון לאומי וחזון אוטופי, בין מסורת ואנטי מסורת. ואנחנו אסירי תודה למורנו ורבינו בנימין חושובסקי הרשב, שידע להפעיל את הדמיון האנתולוגי כדי להחיות את כל האפשרויות, כדי להשאיר את הפנקס פתוח. הוא הבין אל נכון שהמבחר לא תם, הוא רק מתחיל. תודה רבה, דוד, על הרצאה עם מאוב רב. Ich meine, es ist unser allemen Schuss zu Obenheit mit uns, Lia Koenig. Die erste Dame von Israel Dicken Theater, was ist euch? Ich es atzmoi und euch ich es oves. Weil wir können sagen, als mit ihr seht man Israel, Vilne, Rumänien, all zusammen. Seid also gut. Ich kick schon auf den Säger, ich hab noch zu Stunden gereist. Ken. Ja, sicher. Thank you.
Hagit Nuven, Tchusche Varoylem. Ich bin sehr dankbar, zufrieden und glücklich, wo es mich eingeladen hat auf der Nacht, Marion Oberstern, ein schöner Dank, zu einem interessanten und schönen Abend, wie man redet Jiddisch und man geht aufgehoben der jiddischen Sprache. Und wie ihr wisst, ich rede Fried, ich spiele Fried, und das ist nicht kein Jiddisch, noch tut mir etwas weh, dann sage ich euch, weiss mir. Und darf ich auf Jiddisch. Und weil wir sind heute auf der Nacht auf Jiddisch, da läuft mir, wir sind auch der Mann in unserer Größe, Schreiber. Und ich will euch erzählen, meinse, was öfter kennt, eine Sache von euch. Auf jeden Fall, ich ob die meisten sehr lieb und will euch erzählen. Und die meisten ist die meisten wegen Herrschel Sommerwind. Die meisten, was ich will euch erzählen, hat mir erzählt Herrschel Sommerwind bei Pontilligoi in China. Wie jüdische Träger, Wasserträger, pflegen trinken Tee zwischen 5 und 6 noch mittig. Alle meistens, was Herrschel Sommerwind hat erzählt, sind ein gewähn Emesse, weil sie haben sich getroffen, tage mit ihm allein. Ist ob ihr seht heint, an ausgesternten Himmel, weißt ihr, wem ihr hat zu verdanken? Nicht kein anderen wie nur Herrschel Sommerwind. In Geschehen ist das, wenn Herrschel ist gewesen alt, ein Jura 11, ist noch gewesen ein Cheteringale. Schmitz hat er gehabt von dem Reben, wie viel sie sind ihm rein. Jeden ersten Kantschik hat er ausgeprüft, der Erste. Nur die Schmitz von dem Reben sind gewesen ein Gurnicht und ein Nicht von dem Kneipen von der Stiefmame. Herschels Mama ist einfach gestorben, wenn sie ist gegangen mit ihm zu Kind. In Herr Herschel in einfach ist geboren geworden, ein Jusse. In die Stiefmama, wo es der Tate zurückgebracht in der Zeit von einem anderen Stut, hat ihm Herschel nicht lieb gehabt. Und sie ist als vorher nicht im Sitz. Weil er Pfleger auf den jenen Spitzlach. Wie er hat noch gekonnt. Als im geschickter Gang Pflege verloren werden, dort einen ganzen Tag Pflege in der ersten Nacht. Und als der Tate seine, oh, schönen Dank, und als der Tate seine Pflege kommen, Heima, Miedera, Upgehorweter von dem Markt, Pflege die Stiefmame, wie man sucht auf Jiddisch, sie stellen nach Bänkele. Und Pflege sucht nach so, oh, Herrschler Sohn. Und der Tate, mit Eva Gitterit hat es ihm verdrossen, als Herrschel macht das solche Stücklich. Aber vielleicht beruhigen die Mama. Die Stiefmama sagt, wir sehen Zlatte. Zlatte ist die, wir sehen, er wird noch seiner Leid, noch in die Uhren Leid. In Sendig, die Stiefmama, als ich ihm tue, dem ganzen Stückchen mit der Wertel, hat sie sich gefunden allein an Ezech. Kneipen hat sie gekannt, hat sie geknippen. Herrschel vielleicht sung als von ihr, Kneipen seht der Kruke mit Lemberg. Trefft sich er so. Bei seinem Stieb in Häuf hat sich er ihm gedreht der Huhn. Der Huhn hat getan, was er hat gewollt. Hat gemacht, wie er hat gewollt. Keiner hat ihm gar nicht gesucht. Die Stiefmame, wo sie hat Feind gehabt, Herrscheln wie ein Kelef, hat in dem Huhn hat sie sehr lieb gehabt. Die Stiefmame, wo sie hat geglaubt in Rieche, Schädem, in Gilgilem, hat sich eingerät, als der Huhn ist ein Gilgil von ihr ersten Manula Scholem, Herr Schmendl. Sollt ihm der Kent, Rabeuse, in dem, ich weiß, in dem Kick, in dem Knacken mit dem Käppel, so. Und als keiner hat dich gehört, fragst ihm, da geriefen Herr Schmendl. Und vielleicht noch geht mal krächzert, kommst du, Herr Schmendl, weh es mir. Ein Huhn bist du geworden, weh es mir. Dein Masel, Herr Schmendl, wo sich ob dich erkennt.
wäre doch geheißen, noch laufen alle Mädchen, Herr Schmendl. In Itzad bist du begilgel gewonnen, a Hut weh es mir. In der Herr, Herr Schmendl, der Huhn, und dacht sich, der kennt die Stiefmamme. Zier hat auch gewiss, dass es gewähnt muss sein Weib. Du weißt nicht, Herr, so dumme Wind. Nun versteht doch so, was er weiß, ich werde euch nicht erzählen. Wie viel Hähner in Hina hat ausgekeult in der Stieb? Herr Schmendl ist geblieben leben. In die Stiefmamme, wo hat sich der Mann, als ihr Mann in der Schule mit lieb gehabt, a Pulkele von dahin, pflege man mal sie warfen auch a Pulkele, als er soll essen. Es, Herr Schmendl, es, soll der Wald bekommen. Versteht sich, als Herrschel Sommerwind hat feindiger dem Herrschel, weil hat feindiger die Stiefmamme. Wie hat nur gekonnt es ihm gegangen die Juren? Von uns fliegen Federn einzig weiß, rett mich schon nicht. Und der Pfleger muss schappen dem Huhn in Häuf. Pfleger muss so lang genug laufen, bis der Huhn Pfleger auffliehen auf dem Pläut. In Huhn heben zu krähen, aber wer soll zu krähen? In die Stiefmama pflegt singen, als er viele in dem krähen ist, der kennt sie ihr gottseligen Mann. Also pflege er krähen, wenn man pflege im Rief auf einer Liehe. Trefft sich das Maul, als die Stiefmama ist rausgegangen in die Marke bis einkaufen. In Herschel ist geblieben allein in Stieb. Und versteht sich als Herr Schmendl, der Huhn ist euch geblieben allein. In Herschel hat umgegeben, ihm noch zu laufen in dem Häuf. Noch gelaufen, noch gelaufen. In der Huhn ist er auf dem Pläut und gekräht. Wo sie ist gekräht, gerufen, die Stiefmama zu helfen. Aber die Stiefmama hat etwas getroffen, ein Schuchende dort im Markt. Und sie hat gerät mit ihm, scheit im Riechen in Gilgile. Wenn sie zu Hause gekommen, hat der Huhn schon kaum gehorchelt. Und die Stiefmama fliegt im Zitulen zum Herz. Ui, wie ist mir? Kimmst du, Herr Schmendl, mir von dir? Kimmst du? In Herschel ist Sommerwind, fliegt sich bange für ein Liedle. Hey, Herschel, Hinefresser, du sollst dich wachsen, Gräser. Die Stiefmama hat gegeben, ein Kapun dem Herschel bei den Euren. Er hat sich kaum rausgeraten. Wird. Und noch läufendig auf der Gasse hat er geschrien, als Kind in den Herschel hören. Herr Schmendl, Hinefresser, du sollst dich wachsen, Gräser. Versteht sich? Als Herr Schmendl hat bei Nacht ist er erst zurückgekommen, weil er hat Meure gehabt, den ganzen Tag zurückzukommen nach Hause. Bei Nacht, wenn keiner hat nicht gehört, ist er still heraufgekrochen auf den Boden und ist aber ein Hingeriger eingeschlafen. Er hat eine Kuhle gehabt. Er allein, Herr Schmendl, Herrschel Sommerwind, ist ein kleines Händel. In die Stiefmama, eine fette, bekuffete Gehirn, führt ihm in Chäderei. Und wer meint ihr, ist der Melamed? Herr Schmendl, der Huhn? Herr Schmendl, der Huhn, in Gittermassam, in Zippingkäppelen, sagt er so. Nun kommen jetzt alle, wie macht ein Kick, ein Knick in Käppelen. In Gimmel, wie macht Kick, ein Knipp in Käppele. Herschel hat sich an der Schrockener aufgeweckt. Jo, er ist Tage auf dem Boden, er schläft. Aber wer pickt es also? Er pick. Stillerheit, ist sie gekrochen zum Fenster von dem Boden. Und was meint er, hat er gesehen? Der Huhn ist gestanden auf dem Käumen. Er hat gepickt die Sterne von dem Himmel. Der narrische Huhn hat gemeint, dass du seine Sernis. Herrschel Sommerwind hat sich bald gehabt, als du sie an ihm glick. Er macht doch eine Kalle von der Sommernacht. In Oiber wird upicken alle Sterne, werden doch nicht sein dem anderen Tucken Stern. Stille Heid. Ist er raufgekrochen und durch ein Fenster
as Pavolinke, Pavolinke, Ziggy Krochen, bis zum Koimen. In der Huhn ist gewesen, als so vernehmen mit den Sternen, als er aus Bechlau gar nicht gehört. In Achimmenet hat er ihm gegeben, ach, hab! Und der Stern, der Huhn, verschreckt, hat zurück ausgespiegen alle Sternen. Und alle Sterne sind zurück in den Himmel allein. Und von oben sucht, ui, Herrschel, Herrschel, wir werden jetzt kommen und nicht vergessen, die Teufel. Der Huhn ist in der ersten Purme nicht gewesen, den ganzen vertummelt. Aber danach hat er sich gehabt und hat ungeheim wild zu krähen. Rabäuser, er hat so gekräht, als Iden sind aufgestanden, um gemeinsam zu tun, um gegossen Wasser, Nägelwasser. Versteht sich an die Stiefmame und euch gehört das Krähen. Wenn ein Kuhn, pardon, es ist Pavolinke, heraufgekrochen, Kuhn, heraufgekrochen auf dem Beude. Und mit der Kotschene ist durchgegangen durch den Fenster. Wo ist der Herrschel Sommerwind dort gehabt? Könnt ihr sich schon vorstellen. Bis heute weißt du das Immunen von jene Klepp. Aber die Sterne nachsucht er, ob ich geraten wird. Und als sie mir noch die Rabeu sei, als er lebt und erzählt ihm es im Eises, wo sie sich getroffen haben, danke mit ihm allein. Alle kennen das Lied. Ihr euch, Romala. Ihr kennt es. Es lass mir singen. Es lass mir singen. Das freiliche Lied. Eidl-diddl-dai. Wie die goldene Wabe flieht. Über den schwarzen Jamm. Entrückt ein Liebesbriefele, ein schöne Liebesbriefele, zu dem Rabbeinu Tam, zu dem Rabbeinu Tam, ai, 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 sing, sing, hoppa! Wer hat geschrieben das Briefele? Eidl, diddl, geschrieben hat das Briefele, die Malke von Türkei. Geschrieben ist mit reuten Tint und verhasst mit Detmel geschwind. Tränen Größe 3, mit Tränen Größe 3, ai, ai, ai. Wo? Singen, singen. Warum? Singen, singen, Rabäuse, singen, singen. Ai, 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 ala, ala. Ai, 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 ai. Herr Dekan, ai, ai. E was steht geschrieben im Brief, alle? Eidl, diddl, du. Rabbeine Tam, ich liebe dich. Wo schweigst du? Nu. Ich esse nicht. Ich trinke nicht. Ich werde zersetzt vom Bänke nicht. Ich habe keine Ruhe. Ich habe keine Ruhe. Ai, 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 alle. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Nun, Rabbeinu Tam. Eidl, diddl, de. Eglä de Peis. Mit der Bord und such dreimal. Und noch einmal. Und das dritte Mal. In das Ziegele in Stall, in das weiße Ziegele, Hälfte im Winter, meh, Hälfte im Winter, meh, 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 meh. Nun sieh die Rabbitzen, Eidl-Diddl-Do.
Sie schluckt mit dem Walgeholz und sucht in Zimmer so. Schicksals liegen dir in Sinn. Nun jach in jach wie bin. Dein heißgeliebte Freu. Dein heißgeliebte Freu. Ei, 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 ei. Ei, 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 ei. Ei, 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 ei. Wer meint das gemachte Liederle? Eidel, Dietel, Tam. Ein Schneiderling hat es gemacht. Vor dem Rabbeinu Tam, in Schabbes zwischen Tag und Nacht, hat er letzt reingelacht. Akkurat zum Gramm, akkurat zum Gramm. Ai, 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 noch einmal, ai, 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 ai. Ay, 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 ay. Ich verstehe, als Professor Neuburg, als Akademie. Aber Professoren müssen nicht alles an, also ich verzweifle. Professor möchte auch singen und tanzen, ne? Ich verstehe, es ist ein ernster Zusammenarbeit. Sie seid ein bisschen fröhlicher. Rabeu sei, und der Pfarrer, weil mir der Mann sich in unsere Größe schreibe, und wem es wieviel Mal ich habe die Gelegenheit zu spielen auf Jiddisch, zu lesen in Jiddisch, zu singen in Jiddisch. Es für mich ist es ein großes Vergnügen. Ich habe ungefähr meine Karriere auf Jiddisch. Und so hat mich danken Gott nicht verschämt. Ich habe ungefähr zu spielen Jiddisch, in der jiddischen Sprache. Und ich freue mich bis heute. Was ich habe ungefähr, weil es ist gewesen eine gute Schule. Und damit, wenn ich kann, singen, erzählen, Jiddisch, ob ich ein großes Vergnügen. Und ich will, dass ihr sollt euch holen. Ich hoffe zu Gott, dass ich das tue. Professoren, Akademiker, seid ihr. ist der Fall, will ich auch erzählen, am meisten von unserer größten Schule Malechem. Aber ich weiß nicht, sie kennt mich jetzt, sie kennt mich nicht. Ich bin Jente, die Kurelatnischke. Ich handle mit Ihnen, mit Gens, mit Katschkes handle ich. Ich komme meine ständige Koenigkes, hab ich mir. Aber warte, was wollt ihr wissen, wenn mein Mann, oder Maschule, Zion, wenn Schule, ich wollte jetzt gelebt, aber warte, wollte gewähnen, etwas anders, wollte gewähnen, aber was kenne ich denn, als ich bin geblieben in Almune. mein Mann, Ben-Sasson, wenn er ist einfach gestorben, ist er alt gewesen, ab Pune, so wie 26 Jahre. Wie soll 26? Ich mache noch einmal im Cheshm. 19 ist er gewesen zu der Kassene. A Jure 8 sind, dass er ist gestorben, ist 18 mit 9, ist er so größer wie 23. Wieso bin ich zurückgekommen zu den 26? Ah ja, ich habe vergessen, die 7 Jahre, wo sie wurde gekränkt. Das heißt, also ist er damit gewinnen, gesinnter. Nur der Hust hat immer weggelegt. Er hat nicht für euch gedacht, hat er damit also gehust. Das habe ich ihn. Die Doktorin hat gesagt, das ist ein Spasm, als solcher. Als man will, hust man ja, und als man will, hust man nicht. Gramm, Stramm, 8,5 Meter. Ziegen sollen, also wissen, zu springen in fremde Gärtner, zu sehen, die Doktorin wissen, wer so zu geschleiert. Nicht du, Kind, Doktorin, Mann, Doktor, Mann.
ist gekommen, die Doktoren sind nicht so. Nein, das ist so. Also, sollen wissen, wer hat sie geschleiert. Der Emes ist, also er ist einfach gestorben, von dem Hust ist er gestorben. Und ich bin nicht vor keinem gesucht worden, geblieben an Almune mit einem kleinen Pitzelkind. Und mit einem halben Tier. Er wird ja doch fragen, wo ist ein halbes Tier? Weil der andere halbe Tier ist nicht meine, sie gehört zu meinem Schwager, gehört sie. Azriel heißt er, sehr erweiler Mensch. Er handelt mit Fisch. Und er sucht, er verdient genau ganz gut. Es hängt nur auf, wie er so der Teich hält. Der Teich. Er so, ist in draußen still, ich hab mir Fisch. In draußen nicht still, ich hab mir nicht dieser Wind. Und er erklärt mir, da geht er, ist in draußen nicht still, ich hab mir Fisch. Ich hab Fisch, ich hab mir Fisch. Und dann haben wir es in draußen nicht still, ich hab mir nicht den Fisch, aber ich hab mir nicht den Fisch. Wo hat er gesagt? Sagt er, was versteht ihr nicht? Das ist so klar. Ist in draußen schön, ich hab mir Fisch. Und ich hab Fisch, ich wollte Fisch. Und es ist nicht klein, ich hab mir nicht den Fisch. Und ich hab nicht den Fisch. Und da fällt er. Du soll er werden, wo sucht ihr zu sagen, Robert? Ja, okay, wo so bekommt uns das sein? Ihr, entschuldigt, ihr versteht Jiddisch? Ich habe verstanden, aber bald gesehen, dass ihr das versteht nicht. Du sitzt noch ein paar, als ich habe. Aber bald verstanden, dass er versteht nicht. Ich habe ihn erkannt. Der Kahn versteht auch schwach, ne? Aber ich habe verstanden. Sind wir schön klar? Es ist immer schön klar, der Dorf haben wir gehört, dann hier, da gehen wir zu Liefried. Aber sie macht nicht aus. Ich muss euch sagen, als Toverlot in Samuel eingeladen in Oxford. Ich mache eine kleine, so eine kleine Parenthese. Toverlot ist eingeladen in Oxford, euch dort, wie man lernt, ja, man lernt Jiddisch. Und ich bin gestanden, ich habe so gerät. Ich habe gesehen, dass ein Mädel sitzt, die kickt auf mir. So, you understand? So, so no, nothing. So, but you came here to study Yiddish. So, so yes, but we start tomorrow. What's the matter? You start tomorrow? Ich red dich mit dir, mach ein Verständnis, nur was soll ich sagen? Ja, a king wusser mach aus der Zeit, a king wusser. A king wusser mach aus der Zeit. A der Fisch, der Fisch hab auch schon geendigt, der Fisch. Is, a king der Fisch hab auch schon geendigt. Is, also, ob ich verdingen ein Zimmer, ob ich verdingen heim Zurich dem Täuben. Ein alter Jid, wusste die Kinder zu mir von ihm 5 Gilden eine Woche. In Essen Esther bei den Kindern, a tuk bei a tuk. Das heißt, a tuk Esther und a tuk Faster. Und in dem Tuk, wo es rät, sucht der Esther auch Kaduches in a kleinen Teppel. No, das wollte ich in gewähnt gar nicht, das ist eine Meile. Aber das andere halbe Zimmer, ob ich verdiene Gnässe, die Mieten, ich gehe, no. Jens Stickel ist heure. Es koidem sollt ihr sehen, und sie gesagt, Kutzenju, was darf sie denn? Sie darf doch gar nicht. Nur ein Eck von dem Tisch, auszusalzen, dort ein Pseimul und Jäufel, ein Stückchen Fleisch, ein Eck von dem Bänkel, auszuwalgern, ein Stückchen Teig, und ein Stückchen Platz aufzuwärmen, jeden Tag ein bisschen Milch für die Kinder. So, ich geht in Wiet, ihr legen die alle Kinder in dem Stiebel, sagt sie, was redet ihr? So, genau ein Titz mit Kindern. Sagt sie, sie dachte, das sind die Kinder. Du bist doch mal ungemlich. Du bist doch so schäferlich klein. Du bist nicht kein Kinder. Ein ganzes Zimmer sind in Dreußen in Häuf. Im Winter kriechen sie hinter den Neuven. Man sieht sie nicht, mein Herz nicht. Man sieht sie nicht, mein Herz nicht. Ein Gehennim. Man schluckt sich, man hargt sich, man schält sich. Es ist nicht so mehr. Aber no, du bist wohl gewähnt, gar nicht. Ozean Mann. Azriel, a feiner Jid, a stiller, a Schammes in dem kleinen Schielachel. Und sie sagen, wie ich jetzt erzählen, sie, da geht ihm die Juren. Mama, sie, da, ich wollte es keinem nicht erzählen. Aber du, bei euch, weiß ich, es wohl geblieben ist. Ja, sie patscht ihm, sie schluckt ihm.
Doch wie ist mir Gnesselem? Wusstet ihr, wer sollt ihr nicht meure vor Gott zerschlagen? Sagt sie, nicht euer Babesdeige. Sogar eine schöne reine Kapure. Sagt sie, Kapure soll werden der, wo es geht dran in jenem Stapel. Sagt sie, Kapure soll werden der, wo es hat kein Schönes nicht gesucht. Du sollst sie werden. Wo soll? Ja, gegen Wusserbach du es erzählt. Er versteht doch sein, wahrscheinlich nicht. Warte. Gegen Wusserbach du es erzählt. Ah, gegen dem. Wo sie nebach mit ihr gelästert mit ihren Kindern. Und ich mein Duvidl, ihr sollt ihm sehen, mein Duvidl, mir für seine Beine. In ganzen der Tat, selbe Punem, selbe Gestell, in derselbe Hus, wie ist mir ein Hus stark, das Kind. Die Doktoren sagen, als ich soll dem Kotschbe jeden Tag geben, ein Jeichele für eine Viertele auf. Läuf ich jeden Tag im Mark rein und bring das Viertel auf und mach jeden Tag ein Eichel. Und wenn er sitzt und er isst, mein Kind, kicke ich so und sagt der Mama, wo ist die? Ich sag, ich hab schon gegessen. Sorg sich nicht, mein Kind, ich hab schon gegessen. Und wenn er geht schlafen, nehme ich mir raus von dem Häufen eine gebrotene Kartoffel. Und ein Stückchen Zäubel und ich esse. Ein Bier soll sein gesund. Nächten habe ich im Ziel gestellt, das Jeichel in der Früh. Und sie gnässe die Schuchende meine. Ich sage mir, Jaschef, und stellt sie euch ein Teppel mit Milch für Balobuschkes, für ihre Kinder. Milch, nicht eins gesagt. Zwei Löffel Milch und der Rest Wasser. Und plötzlich kommt da rein der Mann ihrer. In Stilleheit, schön fragt er sie, Gnesseleben, was kocht sich dort bei dir in dem Teppel? So, sie kann doch ein kleines Teppel von dir. In Stilleheit hat er geantwortet. Ach gut, wenn du machst es in einem größten Topf, was schon gewinnt, genieg für uns Bett. Weh es mir, im Wind ist mir, sie gehen schon weg. Weh es mir, wie viel können wir sitzen? Ja. Wie viel können wir sitzen? Wie habe ich gehalten? Gegen was habe ich das erzählt? Gegen dem, was sie hat gegeben hat, Raske, dem sagt er, als in der größten Teppel, wo schon gewinnt, nicht für eins meinte, sie hat gegeben hat, sie hat gegeben hat, knacke dem Teppel, der Teppel hat sich übergekehrt, in die Milch ist er rein in mein Jeichel, weh es mir, wo soll die getehen? Wo soll der Kapur soll sein, der Milch von mein Duvel, sagt sie, Duvel soll sein, der Kapur, du soll sie werden. Wo sagt ihr jetzt, als Appas Kutzwe? Gegen was habe ich das alles erzählt? אתה רוצה שאני אשאיר את זה בעברית? לא. אני רציתי בשבילכם משהו, פיצוי קטן. Willst du schufen Rinder? Hab ich. Feige Gottser Winter? Hab ich. Zwei bin Kinder schufen Rinder. Seher singen. Gott a Winder, Elle Belle, is gefällt us immer wade, reiz ich ihm ohne jade. Ei, Elle Belle, Dalles, Dalles, die Hosgur nicht, ich hab alles. Wer zu setzt und wer zu springen, weil ich darf Gelieder singen. Elle Belle, wählt ihr Millionen? Ihr darf nur sagen, hab ich. Hab ich. Nein, ein bisschen stärker. Ihr sitzt doch in einer Haare schon, du ab und zu. Ihmt ihr zu Millionen, da geht Jeschli. Ihmt ihr zu Millionen? Hab ich. Ihm gam Grammophonim? Jeschli. Jeladai, schavim Millionen.
הם שרים כגרמופונים, אלה באלה, אז לאחיסה עוני, אין השיר כמוני, אי אלה באלה, רישב העוני, אין אדם השיר כמוני, שתקפוץ ותתפוצץ לי, ואני פועט לוצץ לי, אלה באלה. Willst der Schnirl Perl? Hab ich. Willst der Brillantl? Nein, alles zusammen. Ihr sitzt dort, ihr habt euch aufgeritzt, hab ich. Willst der Schnirl Perl? Hab ich. Ihr euch, du Spur, wo sie sitzt, ihr kickt auf mich. Hab ich da kennt. Sucht, gell. Willst der Schnirl Perl? Euch. Willst der Brillantl? Mein älste Schnier, sie heißt doch Perl. Anecht Brillantl ist mein Perl. Elle Belle, as leach is a oni, ein aschir kaoni. Ay, elle Belle, risheva oni, ein adam aschir kaoni. שתיק פוצץ ותתפוצץ לי, ואני פועט לוצץ לי, אלה ואלה. נחת פנדיבונים מהבנים. ברויגס הם החתונים, זה הבנתם. מחותנים ברויגס, יש. הם לא באו הערב איתכם, אני מבין. מהבנים יש לי נחת, מהמחתונים יש... תגיד! לא, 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 לא קדח, חס ושלום. אלה ואלה, אז להכיסה עוני, אין השיר כעוני, אלה ואלה רישב העוני. אין אדם עשיר כמוני, שתקפוץ ותתפוצץ לי, ואני פועט לוצץ לי. אלה בלה, עוד הפעם, אלה בלה רישב העוני, אין אדם עשיר כמוני, שתקפוץ ותתפוצץ לי, ואני פועט לוצץ לי. אלה בלה, יש. Toda, toda. Red kasun jenom. Hey. Noch etwas? Was zum Beispiel? Ich will, erlaubt mir, sitzen du Menschen, wo sie kennen nicht Yiddish. Will ich sie auslernen, ein Liedel auf Yiddish? Ihr erlaubt mir? Ani rotsa... אני רוצה משהו ש... תמיד יש אנשים שלא מבינים. כולם מבינים יידיש? עכשיו אתם כבר לא יכולים להתבייש, כי אני כבר תפסתי שלא. אז תהיו גלויים. ובוזנטר פצווייב. יפשטייתי. היא זאת אורך תשפשטי נידיש לתוסו שאינת הצסקי. אז זה ככה, המילה היא הראשונה. אוי, גוואלט! הבנת? הבנת? וינמפמן, מאיפה לוקחים? ואתה עוד פעם, אוי, גוואלט, וינמפמן, הטפל. טפל זה סיר, טפל. אוי, הטפל, אף צו כוכן, כוכן, כוכן. לבשל, זה ורניצ'קיס. ורניצ'קיס זה מאכל, רגע אחד, רביולי אתה יודע? כולם יודעים איטלקית. איטלקית, זאת לא בעיה. ורניצ'קיס דוס איזה פרובלמה, אבל רביולי דוס איזה שם. אז רביולי.
Euer Teppel aufzukochen, de Warnitschkis. Euer Teppel aufzukochen, de Warnitschkis. Und bitter in uns Schmalz und Pfeffer in uns Salz. Euer Teppel aufzukochen, de Warnitschkis. Sei ja weiter schon. Ach so, weiter Genie. Otpam. Euer Wald! Sehr barur. Wie nennt man noch einmal? Oh, gewalt, wie nennt man? A bissl Mehl, gesagt Kämmer. Mehl. Oh, ja, bissl Mehl zu machen. Warnitschke, so nach dem Fariodium, ja. Raviolis, ne? Sind sie wahr. Und Peter, will ich Chema, will ich Schmalz. Und Pfeffer, will ich Pilpel, will ich noch Melach. Oh, ja, bissl Mehl zu machen. De Warnitschkes. Da beit er schini. Ach so, was nicht schie. Oi gewalt. Wie nennt man? Oder pam. Oi gewalt. Ach so, ba mila mohat kasha. Ah, Lokschenbreit. Lokschenbreit. No mi odea tofle targem. No tovale a Lokschenbreit tof ivrit. Ze lua. Keresh. Zeh, davar achat. Oy, a keresh. Achshav yesh od mila kasha b'yiddish. Of tza kachin. Legalgel. Oy, a lokshenbreit ze kachin, de varnitschkes. Oy, a lokshenbreit ze kachin, de varnitschkes. Und Peter in und Schmalz, und Pfeffer in und Salz. Oy, a lokshenbreit ze kachin, de varnitschkes. Achshav ba ha. Gib mir her, Neufel. Gib mir da. Jetzt sucht man euch. Euch gewalt. Wie nennt man? Euch gewalt. Wie nennt man? Moin, na, Kungsa. Alte Fachet, moin. Moin. A Bucher. Bachur. A Bucher, wie nennt man a Bucher? A Bucher soll essen, Schäkel, et a Warnitschkes. Oi, a Bucher soll essen, de Warnitschkes. As allein bin ich und Schmalz und Peter in und Salz. Oi, a Bucher soll essen, de Warnitschkes. Wie nennt man? Da wunderbarer Partner. Toda rabba, toda rabba, toda, toda, toda. Toda, toda. Ani moda lachem.